מאות אנשים, אנחנו ארבעה, חמישה, שישה, אנחנו יכולים להתמודד עם מאות. אם תשלחי למפכ"ל מכתב שלך, תשלחי כוח אדם פה, אני עוזר. אז תעזור לי, אתה תחתום. אל תתייחסו. הם אומרים שיבואו עוד הרבה. בואי נראה מנורה. שיבואו בכיוף שלהם. מה קורה פה? תגיד לי, מה קורה? מה זה הביזיון הזה? מה זה הביזיון הזה? מה זה הביזיון? אתה מתבייש? להגיד כל הזמן אותו דבר. אנחנו צריכים להמשיך, בבקשה.